עוד פעם, אני מקבל עליי, אני עושה את כל... איפה אתה נופל? ברחוב כשאתה מסתובב? לא, אני לא נופל, אני נופל בימים שמגיעים לי ימים קשים. אז מה אתה עושה? מה אני עושה? פתאום אני לא שם את הציצית, פתאום אני מפסיק להתפלל. בוא תגיד לי מה הרווחת נגיד. החלטת לא לשים היום ציצית, מה הרווחת? לא הרווחתי, אני יודע לא, אז שהפסדתי. תסביר לי למה עשית דווקא. לא עשיתי דווקא. אז תסביר לי למה. אני קורא, לא יודע איך לקרוא, אני קורא לזה עצלות. לא, אין דבר כזה, תסביר ככה אני קורא למה. לזה. לא הבנתי. למה שאתה בא, יש לך איסורים, אתה לא מחליט לא לאכול יומיים? עוד פעם, אני לא יודע... למה אתה מחליט לא לאכול יומיים? לא יודע, אני מרגיש ששד משתלט עליי. אז אני אגיד לך, אתה תגיד, אם באים איסורים, אני לא אוכל יומיים. ואני שם 2 ציציות. אתה יכול להעניש את היצר ככה? אני מנסה להתגבר עליו. עוד פעם, תענה למה שאני אומר. אני יכול לנסות. אתה תקשיב. אני יכול לנסות כי ניסיתי כמה וכמה פעמים. אני באמת אומר את הדברים האלה, אני ממש מתכוון אליהם. בוא אני אלמד אותך פטנט. ואת כולם. כשיצר הרע בא אליך בעצה להתעצל, תעשה דווקא. מה הוא אמר? שלא תלך עם ציצית, תלך עם 2. היה אחד, שעה 2 בלילה, התעורר, בא לו לעשן מקטרת. איפה המקטרת? בסלון. הוא בא לקום, הוא אומר, יצר הרע עמד עליי. ב2 בלילה מעיר אותי, לעשן מקטרת זה תאווה. תאווה. אמר, אני לא קם. התכסה בה, סמיכה. בא אליו יצר הרע, אמר לו, זה לא תאווה, זה עצלות. אתה עצלן. עצלן זה יותר גרוע מתאווה, אומר לו יצר הרע. מה יעשה עכשיו? מצד אחד תאווה. עכשיו אם הוא יקום, הוא יקיים את התאווה. ואם הוא לא יקום, זה עצלות. אז כאילו סידר אותו יצר הרע משני הכיוונים. מה יעשה? אתה יודע מה הוא עשה? מה תורה? לא. הוא קם למקטרת, אז הוא לא עצלן, נכון? והוא לא לקח אותה וחזר לישון, אז הוא גם לא בעל תאווה. הבנת? בתחבולות תעשה לך מלחמה. אתה תבחן תמיד. מה יצר הרע אומר לך? תוכיח לו שלא משתלם לתת לך עצות לא טובות. אני כשיצר הרע רוצה להחליש אותי, מחלק עוד 10,000 קלטות. אומר לי ככה, עוד 100,000. עושה ככה, 1,000,000. זה 1,000,000 בעלי תשובה. כל פעם אני מוסיף עוד יותר. אל תבוא אליי. אם תבוא אליי תפסיד. עוד פעם תבוא עוד יותר. אתה מבין? זה החוכמה. כבוד הרב, אני באמת אנסה ליישם את הדברים האלה. אבל תמיד בהפוכה תלך. אפשר לבקש בקשה? כן. שכפ"ץ, אפשר? יאללה, בוא. מגיע על המוזיקה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. סוגי נפשנו וסוגי נפשנו בישועו זכור ויהיה